אמן. תודה רבה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. והיה אם נשך הנחש את איש, והביט אל נחש הנחושת וחי. אומר רבי שמחה מדווינסק, והיה לשון שמחה. מתי הקדוש ברוך הוא ירפא את האדם שנשך אותו נחש? רק אם הוא שמח שנשך אותו הנחש. אין והיה לשון שמחה. אם הוא שמח שהקדוש ברוך הוא מחפר לו את העוון שלו, שהוא דיבר באלוהים במשה. בונו של עולם, אתה צודק, אני שמח מה שאתה עושה. אתה צודק, אתה צדיק על כל הבא עלינו. כי באמת עשית, איך אתה צודק, השם, איך אני שמח שאתה מתקן אותי, השם. איך אני שמח. והיה כל הנשוך, והביט אל נחש הנחושת וחי. אומר רבנו הרמב"ן, שכל דרכי התורה מעשי הנס בתוך נס. תסיר הנזק במזיק ותרפא החולי במחלי. התורה הקדושה אומרת, בכל בעיה ששלחתי לך, בתוכה יש כבר חרפואה. ממנה יבשע. עצר אלי יעקב מנה יבשע, דרך בתוך הבעיה יש לך כבר תרופה. אבל התרופה תלויה בך. אם אתה תקבל את הבעיה בשמחה. אם אתה תקבל את הבעיה בשמחה, בתוכה יש תרופה כבר. אתה תראה, אתה תתרפא. שלו לך את הרישיון, אתה שמח, שלו לך את הרישיון. אני אביא לך תרופה, אביא לך נהג עכשיו. בתוך הבעיה יש לך תרופה, רק אם אתה תשמח שתתקבל את הבעיה. תסיר הנזק במזיק. הנזק יוסר אם אתה תסתכל על המזיק ותשמח בו. תרפא החולי במחלי. אדם קיבל בעיה רפואית, אם הוא ישמח. אם הוא ישמח בבעיה הרפואית שהקדוש ברוך הוא הביא לו. אני מבטיח לך, נמצא לך תרופה. אני ארפא אותך, אומר השם. ככה קראו רבותינו. ואם קיבלם, אם קיבלם, אם קיבלם מה שכרו, מה נפצה אותו אם הוא קיבל את זה? אדם קיבל איסורים בגלל העוונות שלו. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, אם אתה מקבל את זה, אני מיד מפצה אותך. מיד מפצה אותך. ואם קיבלם מה שכרו, חפץ השם בידו יצליח. ירא זרע יאריך ימים. ולכן אומר הכתוב והביט. מה זה והביט אל נחש הנחושת? לשון ותמונת אדוני הביט. הוא רואה את השם, הוא לא רואה את הנחש. משעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, בונו של עולם, זה אתה אבא שלי. אתה אבא שלי עשית לי את זה, כי אתה אוהב אותי, אהבת עולם אהבתנו. כרחם אבל בנים, אתה מרחם עליי. מהרחמנות שלך. כי אתה מרחם על נשמה שלי, רחם על נשמתי. רחם ענה, רחם על נשמתי, תרחם על נשמה שלי. אני מרחם על נשמה שלך. לכן שלחתי לך את הבעיה הזאת. מי שמסתכל על הבעיה בהבטה, אומר רבי שמחה מדווינסק, מה זה הבטה? והביט אל נחש הנחושת. הכוונה לראות היטב, עניינו הסתכלות, והכוונה יתרה לאביהם שבשמיים. לא מסתכל על נחש, אני מסתכל מי שלח את הנחש הזה. למה הוא שלח אותו? הנחש הזה בא לרפות אותי, כמו שאומר רבנו חתם סופר, חולה לילות, תשמור. את הנחש שבא להציל את הילה, השם שומר עליו, שומר עליו. כי הוא בא להציל את הילה כשקורעת ללדת ורחמת צער. הוא בא אותו דרכון, אותו נחש, הוא מקיש אותו על רחמה. בזכות זה היא מצליחה ללדת ברווח. הנחש הזה אומר, זה הנחש הזה ישועה לעם ישראל. זה ישועה ליהודי. לכן אומר הרב, וכל מקום שכתוב הבטא משמש על ראייה ברורה. דהיינו שרואה את תמונתו יתברך ראייה ברורה בפועל. וזה דכתיב היוצר עין אני לא יביט. מה זה לא יביט? זה לא ראייה, זה לא הסתכלות. התבוננות. והביט הנפלאות מתורתך. גל עיניי והביטה, תן לראות את הדברים הנסתרים, ריבונו של עולם. עופה יש קונם, בהרחקה נדון,
במדבר הלינה עול האמצע דור העופה השכונה לה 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 והרחיקה נדות במדבר הלינה לה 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 עול האמצע דור נשק אהבתו בליבי בוער נשק בליבי בוער לה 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 מיום פרידתו נפשי עליי מרה עופה אשקו והרחיקה נדוד במדינה לה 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 יונאים נשק אהבתו, הנשיקה של השם מה זה הנשיקה שהקדוש ברוך הוא מנשק את ה... ישקני מנשיקות פיהו כי טוב עם דודך מיהי נשיקה של השם, מה זה נשיקה של השם? נשיקה של השם זה שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו מביא עליך איזה בעיה, מביא עליך איזה מכשול, מביא עליך איזה אכזבה. ואתה יודע, ריבונו של עולם, נשיקות נתת לי, השם. אתה אוהב אותי, השם יתברך. אתה מחפש לעשות לי טוב, אתה מחפש קרב אותי אליך. אז אומר, והיה כל הנשוך, רק מי שעם שמחה עם הנשיכה, עם הנשיכה עם שמחה. אני מבטיח לך נחש ירפא אותך. אני מבטיח לך בה תיפטר מאליה. לכן אומר רבנו החפץ חיים, ואהבת את השם אלוהיך, ודרשו רבותינו, בכל מידה ומידה ומודה לו, ויקבלו בשמחה וברוב אהבה. כל אהבת השם, מה זה? מה זה אהבת את השם? לאהבה את השם אלוהיך. שתאהב את מה שאני עושה לך. שתשמח במה שאני עושה לך. שתאהב את זה, תביא זה טובתך הדבר הזה. הדבר הכי טוב בשבילך שקרה בחיים. זה מצוות ואהבת את השם אלוהיך. כן, גם בועטים אותו. לא בועטים אותו, השם יתברך, אתה אוהב אותי, במקום ששכח אותי בית חולים. תפתח אוהל, בגן סאקר. יעשה שק שינה בגן סאקר, ישן ויצמע. וירקוד. ריבונו של עולם, פרדיתא, פרדיתא אותי אדוני אל אמת. אתה תעשה משהו על הבן שלך? אני שואל אותך, תעשה, מישהו יעשה משהו על הבן שלו? למה הקדוש ברוך הוא יעשה רע? מה, אנחנו יותר צדיקים מאלוהים? חס ושלום. אם אני לא יעשה על הבן שלי, למה שלא יעשה לי רע? בנים אתם לשם אלוקיכם. השם לא יעשה רע אף פעם לאף בן אדם. רק אני רוצה שתאהב אותי, שתאמין בי שאני עושה לטובתך. בכל מידה ומידה שמביא עליך אויבי מודה לו, תודה לי. זרקו אותך מהדירה, אומר הקדוש ברוך הוא, כן, לך לגן סאקר, תפתח אוהל ותרקוד שם כל הלילה. צמח, תגיד לי, זה מה בני בחל. לא תיגע גם את שלך, לא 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 לא, זה מה בני. לא תיגע גם את שלך, שמחת חייך, העולם לפניך, לא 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 לא, שמחת חייך, העולם לפניך, מי עשיר ומי שמח בעולם מי עשיר ומי שמח בעולם הזה לא בחיל לא בכוח הממון יהיה לך השמחת חייך העולם לפניך השמחת חייך העולם לפניך ראשית הגול שישמח ויגיל בכל עת זה לפני המזוזות לפני התפילין לפני הציצית לפני הבית כנסת קודם כל תשמח בכל מה שאני עושה לך זה לפני הכל
אומר התניא הקדוש, ראשית הכל, שישמח ויגיד בכל עת. כי גדול חסדך עלי, ריבונו של עולם, הכל חסד, לא מגיע לי כלום. מגיע להיות במוסד סיעודי, טיטולים מגיע לי להיות השם, טיטולים מגיע לי. זה שאני הולך, הלך לשירותים, מפליא לעשות, איזה פלא זה שאתה נותן ללך לשירותים, לא שם לי טיטולים השם, איזה פלא זה. איזה פלא זה השם, ברך שמך השם. כי הגדלת טובות עליי, טובות עליי, כי הגדלת חסדך עליי, חסדך עליי, מה אשיב לך, והכל אך לך שמיים, אף ארץ לה, ואנחנו עמך. אוי, ואנחנו לעשות רצונך, יודו לשם חסד, יודו לשם, לא מגיע לי יודו לשם חסדו ונבלעותם לבני האדם, יודו לשם, לא מגיע לי רגליים לכם חד, לא מגיע לי ידיים לשם חד, לא מגיע לי עיניים לבלעות לבני האדם, כי הסביע נפש עוקקה, לא מגיע לי ילדים אבא מלמי, לא מגיע לי בית, איי איי איי, כי הסביע נפש עוקקה ונפש רבא מלמי לתור, יודו לשם חסדו ויודו לשם, לבני האדם יודו לשם, לבני האדם גיז בי הנפש אי ונפש רבע מי למי לתו, גיז בי הנפש עוקקה אומר רבנו אבת עין, ותמיד יבין האדם בדעתו מיעוד עבודתו לשם, ועד רבה קמו משוקע בתאוות החומריות של העולם הזה, ואף על פי כן השם נותן לו חיה ומזוני בחינת חסד חינם, כל אתה מקבל מני חינם, חינם. כאשר שמעתי בשם המגיד הגדול ממזריץ' שפירש, מגן אברהם, מגן לשון חינם, מגנה, היינו שהקדוש ברוך הוא נותן לעולם כולו חסד חינם, אזן את העולם כולו בטובו בחן בחסד. לא מגיע לך את הגבינה הצהובה שאכלת היום, לא מגיע לך הלבן ששתית היום, לא הגיע לך לחמניה שאכלת היום, זה חסד, זה מתנה נתתי לך בחסד, אני נותן לכם חסד השם מעולם ועד עולם, חסד עוני מלא כל הארץ, חסד אתה עושה איתי השם, והיינו שהקדוש ברוך הוא נותן עולם חסד חינם, וזהו מגן אברהם. היינו חינם, ואברהם הוא חסד. וזו הייתה בחינת אברהם אבינו, שאהבו השם, שהמבין בדעתו תמיד, איך הקדוש ברוך הוא עושה איתו חסד חינם. אברהם אף פעם בוא לקדוש ברוך הוא, שמה, מגיע לי שם, למה לקחת לי את האישה? מי אומר למה לקחת לי? מי שמבין שמגיע לו. לא מגיע לי כלום. לא מגיע לי שום דבר.
מעוונות שאני עושה, מגיע לי להיות באיזה בית סוהר בצינוק. ברך שמך כי גדול חסדך עליי, הצלת נפשי משאול תחתיה. כל חסד אתה עושה איתי, כל רחמנות שלך הייתי ישב ברך שמך. מה נורא? בן איש חי אומר, אדם פוגם בעיניים, צריך לנקר לו את העיניים מסמרים. מישהו נקרא לו פה את העיניים מסמרים? שאין ברך שאומר, רחם עלינו. אדם מדבר לשונה, צריך לדבק לשונו לחיקו, יחרה את השם, שתפתח על הכל. צריך לתחל לך את הלשון. לשון חיה, נושמת, כל בסדר. יש לך איזה פצע קטן, אתה משתגע ממנו. כמה אני מרחם עליך, כמה אני חסד עושה לך, אומר השם. זה מגן אברהם. אומר רבנו בת עין, אברהם אבינו המבין בדעתו איך הקדוש ברוך הוא עושה איתו חסד חינם. לא מגיע לי בריאות, לא מגיע לי אישה, לא מגיע לי ילדים, לא מגיע לי חוכמה, לא מגיע לי לראות. הכל הקדוש ברוך הוא נותן חינם, כך חינם, חינם. אתה לא יכול לשלם לי על זה כלום. כלום. עם החובות שיש לך, אתה לעולם אתה צריך לחסות. מה אני רוצה ממך רק? תשמח במה שאני עושה לך, לא רוצה ממך כלום. עיקר בריאת האדם, להפך יגון לשמחה. אל תלך לי עצוב. אל תגיד, אשתי עזבה אותי, לקחו לי את הדירה, פיתרו אותי מהעבודה, הגבאי לא מוציא את הספר תורה שלי. מה אתה יושב לי עצוב? אתה בוגד בי. אתה בוגד בי שאתה הולך עצוב, אומר השם. אני אקור אותך מתנות, אתה יושב בוכה? אתה יושב בוכה? לא מגיע כלום, לא מגיע כלום. לא מגיע, לא מגיע, לא מגיע כלום. לא ראוי לכלום, לא ראוי לכלום. לא ראוי, לא ראוי, לא ראוי לכלום. שנה לה לה לה, אלי לה לה לה, אלי לה לי לה לה, אלי לה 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 לה, לי לה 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 לה, לי לה לי לה לה, לי לה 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 לה, לי לה לי לה. מה התונן אדם חי, גבר על חטאיו? יש לך חטאים עוד אתה מתלונן, אומר השם? אתה עוד הולך לי ממורמר, אתה לא הולך לי שמח כל היום? לא הולך לי מאושר? וזה שאמר הכתוב, אל תראה אברהם אנוכי מגן לך. שכחה הרבה מאוד, פירוש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תראה אברהם, שאני מגן לך בחינת חינם נותן לך הכל. אני לא זקוק שתשלם לי כלום, הכל חינם. כל חינם אני נותן לך. אז אתה יושב עכשיו ממורמר לי, השם אומר. הגיע לי להיות בתחת האדמה, שם זה שאני חי זה נס. זה נס. מה יתונן אדם חי? לכן, החיקו רבותינו מאוד מאוד מצוות מידת העצבות, מאוד מאוד. ומי שמתעצב או מתעונן, הוא מראה שיש לו מעט רע ויסורים, הרי זה כופר ונשמתו מערב רב. הרי זה כופר, אתה כופר בי. לכן אומר, כן, ויקחו אליך פרה אדומה, פרה אדומה גימטריה מגן אברהם. היינו חסד חינה. מה זה פרה מתארת? מה יש בפרה הזאת שמתארת? פרה אוכלת עשב, מסריחה. איך אפשר לעמוד ליד המסיר האחרון שיוצא ממנה? מה מתאר בה? מה אתה תעשה לבלבל? עמדת פעם ברפת של פרות? גועה נפש, אפשר להגיד קריאת שמע שם. אפשר לברך שהכל שם, מסיר האחרון שיש שם. יש מושב, אני הולך לתת שם, ליד אשקלון, איך קוראים לו? יסודות, לא יסודות. לא, לא, יש שם איזה מושב, אם פה כל המושב, אני לא יכול להגיד דברי תורנו, תסגרו את החלונות, סירחון, יש שם פרות. כל המושב סירחון, יש כמה ברפת של פרות. רגילים, אנחנו לא יכולים. זה מתאר אותי, המסריח הזה מתאר אותי. חסד חינם, עזון, מה אתה חושב? שהפרה מתארת אותך, אומר השם. היא הפרה הזאת שאוכלת עשב. שאותה מים יושבת בשמש, היא תתאר אותך. חסד חינם, אני אומר, כל חסד, ואתה פרה אדומה, חסד חינם, אני עושה לך, מתאר אותך. אמרתי, חכמה, היא רחוקה, אני לא מביא פה כלום. זה הפרה מסריחה הזאת, תתאר אותי. סירחון יוצא מנה. חסד!
קחו אליך פרה אדומה, אומר רבנו, בת עין, היינו מגימטריה, מגן אברהם. מה זה מגן אברהם? לך מגנה, כל חסד, כל מתנות, אני... אבל מה אני רוצה לך? רק תשמח במה שאני עושה לך. רק תשמח. לכן אומר רבנו, החפץ חיים הקדוש, ואהבת את השם, היינו, שבכל מידה ומידה שמודד לך, ומודד לו, ולקבלו בשמחה, וברוב אהבה, בשמחה, באהבה. אתה הולך ומרומר לי, מה אתה הולך עצוב לי? כי העולם הזה הוא מועט המחזיק את המרובה. כי כאשר נעתק השמש כאן טפח בארץ, נעתק בשמיים אלפי פרסאות. פה השמש זזה 8 סנטימטר, בשמיים מזזה אלפי קילומטרים. טיפה של סבל פה שעובר לך, חוסך לך מאות שנים בגיהנום, מאות שנים. טיפה של סבל, טיפה של צער, טיפה של אכזבה פה. ככה תדע כי עונשי הגלגולים והגיהנום הוא בלי שיעור וחקר, אשר לא יושג כלום בשכלנו הגשמי, אבל הקדוש ברוך הוא ברוב חכמה בתיקון ישראל ולרחם עליהם. לבלתי צריך לסבול כל הניסיונות העונשים האלה, שהולך לנו איסורים מעט בעולם הזה באהבתו וחמלתו הגדולה. ובאיסורים הקטנים בעל מה שפלה נחסר ונתמעט ומנקים ממנו איסורים דלאחר ימות ימים, לאריכות ימים ושנים, בלי גבול וקץ וחקר. פה בעד איסורים אתה מנקה לך, אומר חפץ חיים, מנקים ממנו איסורים דלאחר איכות ימים ושנים, בלי גבול קץ וחקר. פה הפסה את האוטובוס, המונית ברחה לך, המוסטלטור לא הגיע לך, פה אשתך לא נחמדה איתך, אתה יודע בצער הקטן הזה כמה שנים בגיהנום אני חוסך לך. כמה שנים בתקף הקלע אני חוסך לך, אומר השם ידבר. כמה אני מנקה אותך, השם אומר. כמה צריך האדם לסמוך על מעט צער שקורה לו. כמה צריך קבלו באהבה. ובמעט קל ייסורים דה על מה שפלם. עוברים ממנו נגעי הנפש ומחרוביו בלי שיעור. בלי שיעור. כי המועט מחזיק את המרובה פה. סנטימטר השם מזעזע פה בשמיים, היא רצה מאות אלפי קילומטרים. פה מעט זה כמו מרובה בשמיים. מרובה. כמה אדם צריך לשמוח שהוא הגיע לאיזה חנות וסגורה וסתם בעד פה. איך הוא צריך לשמוח? איזה ריקודים. איזה טוב השם. איזה טוב השם. איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. כמה טוב השם. כמה טוב השם. כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם, תודה רבה לך, השם יתברך, שהחנות הייתה סגורה, תודה רבה לך, שהחנות הייתה סגורה. הוא הלך לבנק ונסגר הבנק, לא מכניסים אותו, הוא זהו, נגמר קבלת קהל, מה, באתי מרחוק, נסגר. איזה צער הזה, השם, כמה מנקה מני בשמיים, וואי, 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 וואי. איך אתה טוב איתי, התרופה הקטנה הזאת, כמה עוזרת לי השם יתברך. כמה היא מרפא אותי. רפאצירי אל נאמן. רפאצירי אל נאמן. גיאת. היתר ראשי שור חשי ותן כוח ותן כוח לנפשי פתח שער הרח רם שוכן במרומים פתח שער על עבדך שמח עזדך אין מרחם ביל אף אחד לא מרחם עליך רק השם דך שמח עזדך אין מרחם ביל עדי האל רצל לתי וחוש עליה עזרתי האל רצל לתפי עדי במרד אירורי קרא
לעם בן הגביר במהרה דרור יקרם לעם בן הגביר עשים שלום טובה וברכה חיים החן וחסד זכה ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך וברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורה וחיים אהבה וחסד זכה ורחמים ברכה ושלום וטוב ובעיניך לברכנו או לברך את כל עמך ישראל זהו מעט איסורים פה בנקה אותך מלמעלה העולם הזה כצל ימינו על הארץ הוא נגמר צ'ק צ'ק כצל עובר על הארץ כצל הלוואי כצילו של כותל והלוואי כצילו של אילן כצל עוף הפורח באוויר וואפ ככה נגמרים החיים כמו עוף עובר חצה וואפ לא ראית אותו הלך החיים שלנו אבל שם הנצח נצח למנצח שם זה נצח אני מנקי אותך פה במעט איסורים אומר השם כמה אתה צריך להיות שמח לכן שאדם יתעונן לא אומר תכפר לו וגם אין בזה מתן שכר הסבל שבעליו מוכרח בו אין בו לא כפרה ולא מתן שכר לא כפרה פסתי יהודי אתמול בדימון אומר לי הרב הבת שלי לא מדברת איתי כבר כמה שנים לא עשיתי לה כלום כמה פעם ביקשתי מן הסליחה לא יודע מה היא רוצה היא ובעלה מחרימים אותנו גרים לידינו אנחנו בדימון הסוף העולם אין פה אף אחד מה יש לי חוץ מהמשפחה שלי? לא באים אלינו, לא מדברים איתנו, לא חג שמח. באת, חיתנתי אותה, קורתתי לה בחיים. לא רוצים גם להגיד, לא מדברים, מחרימים אותה. אשמח, יא אבני. שמחתי באומרים שמחתי באומרים ואת השם את השם אומר דוד המלך יבים לחלון באים לי לחלון אומרים לי הרבנים יאללה מתי תמות כבר יושבים ליד החלון שלי יאללה מתי ימות הדוד הזקן הזה הכתיאר הזה יאללה הלוואי ימות כבר הלוואי ימות כבר נבנה את בית המקדש באים לבית המקדש אומר דוד המלך בצלעי נאספו וניחבו אומר בונו שלם אתה יודע שהיו באים אם היו קוראים את בשרי לא היה דמי שוטה לא, לא היה בשרי שוטה דם אם היית לוקח זכוכיות חותך לי את הבשר מרוב הצער שהיה לי הדם שלי כבר לא היה נוזל היה קופה הדם שלי בגוף לא היה הורי דם לה כך אומר דוד המלך הרבהם לחלון שלו, יאללה, מתי ימות תחתיר הזה? יאללה, הלוואי ימות כבר. אני שמחתי, שמחתי השם. איך אני שמח שאתה עושה לי את השאלה. איך אני שמח. ואומרים לי בית השם נלך, הם רוצים את בית המקדש, הם רוצים. שמחתי. לכן אומר רבנו החפץ חיים. כן? אומר הרב. והמצדיק עליו את הדין באמת. באמת, שם, איך אתה צודק, איך אתה צודק, איך אתה צודק. אשתו יושנת בסלון כבר חצי שנה, שם, איך אתה צודק. זאת רעה, זאת מורדת, לא צריך לגרש אותה, זאת לא אישה, בשולחן ערוך כתוב, עם ארבע שבועות, לא משמשת עם בעלה, היא מורדת, מכריזים על הבתי כנסיות. זה נאמר בשבילה, לא בשבילך. בשבילך נאמר, זה הכל השם, הכל זה אתה השם. זה השם קיווינו לו, זה השם חיכינו לו, נגילה, נגילה, ונזרחה בשועתו, זה השם קיווינו לו, זה השם...
kino lo nagila nagila lenizlecha כל אחד הקדוש ברוך הוא כתב לו את התורה שהוא רוצה ממנו. איך הוא כתב, תאמין, הכל זה השם לטובתך. תשמח, תחייך, קבל באהבה. הווה מודה לו בכל מידה ומידה שמביא לך. בין בידי הטוב ובין הפורענות. אם לא חס ושלום אתה מתבזבז בעולם הזה, אתה עניות רעל. אין אפקט לו לתורה שלך, אין אפקט לו למצווה שלך. תחת אשר עבדת השם בשמחה. אין אפקט, הכל הולך, קפוטו, הכל הולך, כלום לא נשאר לך. רק אם תקבל הכל בשמחה. יש תשועה למצוות שלך, יש ערך לתורה שלך. אם אתה לא מקבל בשמחה, אז למי אתה לומד תורה? למי שאתה לא מאמין שהוא טוב? למי אתה עושה מצוות? למי שאתה לא מאמין שהוא טוב? לכן, אומר החפץ חיים, אם יצדיק עליו את הדין באמת, ולא מערער אחר מידותיו, למה זה מגיע לי? מה עשיתי כבר? אין בעל כמוני בכל העולם, אין אבא כמוני בכל העולם, אין חבר נאמן כמוני, אין רב טוב כמוני, כמה עזרתי אנשים, למה הוא לא אומר לי שלום ברחוב? מערער אחר מידותיו של השם. מתביישים לדבר על השם, מדברים על בני אדם. כל תלונה של בן אדם זה תלונה על השם. מה תלינו עלינו? לא עלינו תלונותיכם כי על אדוני. כל תלונה שאתה מתלונן זה על אדוני אתה מתלונן. תלונן על אלוהים. אז אומר החפץ חיים, אם יצדיק עליו את הדין באמת, אתה עומד בית חולים, מסתכל על המיטה של בית חולים של הילד שלו חולה, רואה את הצינורות, רואה את החוטים, את המכשירים, רואה את הרופאים, חוררים את הבן שלו בזריקות. הוא מצדיק עליו זה, אתה צודק השם, איך אתה צודק שאתה עושה לי את זה? איך אתה צודק שאתה עושה לי את זה השם? איזה צודק אתה השם? לא בא עם תלונות לשם, מסכן הילד השם, מה אתה רוצה ממנו, ילד מה עשה? מה? חס ושלום, אתה צודק השם, פוקד עוון אבות על בנים, איך אתה צודק השם? ואם יצדיק עליו את הדין באמת, ולא יערך עמיותיו, אין האיסורים מתעכבים ועוברים הם! אני מבטיח לך ברגע שתגיד לי תודה בלב שלם, אני מעביך את הכל, אומר השם. לא תגיד לי, כן, מגיע לי, מגיע לי, תבכה. לא, מגיע לי ואני שמח, השם. מגיע לי ואני שמח מה שאתה עושה לי. התקשרה אליי השבוע, אישה, שלוש פעמים הפלתי השנה, כבוד הרב. שלוש פעמים בשנה הפילה, ילד. איזה סעודה, איזה הודעה אני אעשה לקדוש ברוך הוא. מה, אין לך תלונות על השם? אין לך שאלות על השם, אדישה דתייה, עם כיסוי ראש, יש לך בתלמוד תורה, למה הפלתי שלוש פעמים? חס ושלום, תלונה, מה פתאום? השם מטבח הציל אותי, השם מטבח פדע אותי, הוא יבדה את ישראל, פודני וחונני, אמרתי, יבדה, מה כל פדויים של השם? שעה עושה ספונג'ות, לא בא לבוחוב שומעת משניות, מוסר, הלכות. עושה ספונג'ות. איך אני יודע לקדוש ברוך הוא? תן לי אחי, מה לזכור אולם הרב, לעשות אולם שמחה, מה למה? איי, איי, איי. שימח אל העם בשירה מושת. שימח אל העם בשירה ומשה דרשן אשר העדו חזה בנה בזכותו עמד עולם תבח שמך השם, מהאהבה שלך אלינו, מהאהבה שלך אליי אתה עושה לי את זה השם, אהבתי אתכם אמר השם,
ואת עשיו שנאתי. אני אבוא להתלונן עליך? בחיים לא. ברח לך המטוס. איזה יופי, ברח לך המטוס. איך אני אוהב אותך, השם. איך אתה אוהב אותי ואני אוהב אותך, השם. אני... מה שאתה עושה, השם, מסכים איתך 1,000,000%. לא מתלוננים על כלום. נאבד לך ארנק, איזה יופי, כל המסמכים שם. איזה יופי, השם. איך אתה מחפר עליי בצער הקטן הזה? מי יודע, על 1,000 שנה בגיהנום הייתי צריך לקבל, השם. 1,000 שנה בגיהנום. חיפרת לי עכשיו, השם, 1,000 שנה בגיהנום, בזכות הארנק, עם המסמכים והישראכרט והתעודת זהות. איך אני מודה לך, השם. נאבד הארנק, לא יודע איפה הפלתי אותו. וואלה, השם, איך אני אוהב אותך. וואי, איזה בעסה, הלך הארנק. וואלה, אולי השם יעשה לי נס, ימצא מישהו את הארנק. הנס שעשיתי לך, שאיבדת את הארנק, זה הנס הכי גדול, אומר השם. נס, איך אומר, כל מעשה הנס בתוך נס, תרפא הנזק במזיק. המזיק שלך זה הריפואה שלך, זה הרפואה שלך, תאמין, זה הרפואה שלך. להציל נפשו מנשחת, להצילך, לתת אויביך לפניך. אני מציל אותך, אומר השם, מציל אותך. ואתה הולך לי בשביל ארנק מסריח עצוב. של ענק, ארנק, תצא ישראל כאן מחדש, תעשה טיול אחד, יאללה יום אחד טיול נעשה. לך לבנק, לך זה, איזה טיול, איזה שמש, איזה יופי השם. יש שמש במדינה הזאת, איזה יופי. ילך קצת לבנק, ילך קצת לפה, ילך קצת לשם. אתה הולך עצור בגלל הארנק, אומר החפץ חיים, ואם יצדיק עליו את הדין באמת, ולא יראה אחר מידותיו, אין האיסורים מתעכבים עליו, עוברים הם. לכן ובאמת, כיוון שעל כל פנים צריך לסבול, טוב שיסע, ולא ייקוץ בתוכחות ויקבלם באהבה. מוסר השם בני אל תימס, ואל תקוץ בתוכחתו, כי את אשר יאהב השם יוכיע. מאהבה אני עושה את זה. וכי אהב את בני ירצה, תקבל את זה, תראה איזה ליטופים, איזה ליטופים אני אביא לך. איזה ליטופים אני אתן לך. אחת תפס אותי, אמר לי הרב, אמא שלו עשתה ניתוח לב, שמו לה סטנדים בעורקים של הלב, סטנדים, שהעורקים לא יהיו צרים, שמו לה סטנד. עבר חצי שנה, הסטנד נפל לה מהלב לתריסריון, לא מצליחים להוציא אותו עכשיו. עושה לה דלקות בבית, סטנד שהרופאים שמו בלב, בעורקים בלב, נפל לה, נפל לה. שתבר שמו, אצל השם לא נופל כלום. השם ברת עליהם, שום דבר לא נופל. נפל. לא יודעים מה לעשות הרופאים, לא מצליחים לנתח אותה, לא מצליחים להוציא את זה. לא... מה נעשה? אתה תסתכל על התריסריון, תסתכל על הצילום, ותתחילו לשיר ולרקוד. תסיר הנזק במזיק. זה יצא לבד בשתן, זה יצא לבד ביציאות. רק תסתכלו על זה ותשמחו. עד שבו תגיד, וואי, מה יהיה, מה יהיה. שם, אתה מציל אותי. אתה מציל אותי מאלף שנה גיהנום, אתה מציל אותי, השם. מציל אותי! אני מציל אותך, תדעו לכם, הצרות מתחילים שאדם מת. שאדם חי זה בובס, מה יעשה, זה שטויות. הצרות מתחילים דקה אחרי המוות, לפתח חטאת רובץ, על פתח קבריך מחכים לך כל החטאים. שם הצרות מתחילות. שם אין רחמים, שם הכל דין. אין רחמים, בעולם הזה יש רחמים. שם הכל דין, כל צדק שם. בא הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שתגיע לשם, אני רוצה אותך מהעולם הזה כמו קלה, נקי, אוכב ערבו, צץ ושמח, בבוא אליו נפש נקי. צמח על כל בעיה שהשם נותן לך פה. כל כישלון, כל הפסד, אומר הפלא, הוא צריך לשמוח בהפסד יותר מברבע. אדם צריך לשמוח יותר שהפסיד מאשר הרוויח. יותר. לכן אומר רבנו החפץ חיים, ואם יצדיק, מיד, הקדוש ברוך הוא ידבר שהוא מעביר ממנו. לכן, כן,
לכן אומר החפץ חיים, וזה עושר גדול לאין שיעור, שהעונשים הראויים לבוא עליו בעולם הבא יוחלפו על ידי איסורי העולם הזה הקלים מאוד. עושר גדול מאוד, אומר החפץ חיים, מאהבת השם אלינו. אהבת השם אוהב אותנו. אהבתי, אהבתי, אהבתי למצוותיך. אהבתי, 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 אהבתי למצוותיך. אהבתי כבודך, כבודך בן איש חי. כבודך, כבודך בן איש חי. ברוך הוא, ברוך הוא לאל חי. בשם השם, מאהבה, מאהבה אותנו. לכן תדעו לכם, צריך שנות תפיסה, לא עיקר הגמרא ולא עיקר ההלכות ולא עיקר לימוד המשנה. מעשיך, מעשיך יקרבוך. איך אתה משעת מעשה, איך אתה מקבל את הניסיונות. ואם יהיה בחיל וינצח את המלחמה אשר היא לא פנים ואחור, יצא לאור באור החיים. איזה אור לחיים יבוא לך, איזה שמחה לחיים יבוא לך. ולכן אומר רבי שלום מרדומסק, היחידי בתורה שהקדוש ברוך הוא אמר אני מתבייש להגיד לו משהו, זה היה אהרון הכהן. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אמור אל אהרון יאסף אל עמך. למה אני אגיד לו? תגיד לו אתה. אומר, לפי שאני בוש לומר לו, אני מתבייש להגיד לצדיק הזה שהגיע זמנו למות. למשה רבנו השם לא התבייש, עלי הרע עברים ומות בער הזה. לאהרון הכהן אומר אני מתבייש. אומר רבי שלום מרדומסק, למה? מה נתעלה אהרון במיטתו שלא נמצא כמוהו בכל התורה כולה? שכאשר נגזרה, הגזרה עליו לעלות לאור ההר למות, לא ביקש שום התנצלות ולא רצה להתפלל לבטל את הגזרה. או לא ביקש משה רבנו רחמים עליו, רק קיבל עליו דין שמיים באהבה. בוא נעשה איזה תפילה, נתפלל. משה רבנו התפלל 500 תפילות או למות. בוא נעשה איזה תפילה. שום תפילה, זה מה שהשם רוצה, אני רוצה גם. השם לא יעשה לי רע. השם רוצה שאני אמות, אני מת עכשיו. פושטים צווארם, בבקשה, קח השם, אליך השם נפשי יסע, קח את הנשמה שלי השם. אתה אבא טוב, אתה לא תעשה לי רע. לא ביקש שום התנצלות אהרון הכהן. שום תפילה. מה שהשם רוצה, אני מרוצה, לי, לי, לי. מה שהשם אני מרוצה, לי, לי, לי. מה ש... אני מרוצה, רק קיבל עליו דין שמיים באהבה לקיים מצוות המלך, ולכן הוא נזכר כמה פעמים מיטת אהרון בתורה לגודל חשיבותו. וזה שינה הכתוב להזכיר בפרשת מסעי, והיה על אהרון על פי השם בחודש החמישי באחד לחודש, אשר לא נמצא כמוהו בתורה אצל כל הצדיקים, לבאר יום מיטתו בפירוש. היחידי בתורה שמבואר בדיוק מתי הוא נפטר זה אהרון הכהן. למה? מה אתה רוצה השם? למות? נמות. מה אתה רוצה השם? קורח יהיה? שקורח יהיה. מה אתה רוצה להרוג לו שתי ילדים? קח שתי ילדים. היית אומר מה שאתה רוצה השם? מי אני שאני איתך עצות? מי אני שאני אגיד לך מה לעשות השם? כל מה שאתה נותן לי זה חסד, זה חינם. זה חינם מה שאתה נותן לי. הוא שומע חובת הלבות, וכאשר תחזק הכרתו בחמלת הבורא, ירצה במה שיהיה מגזירת האלוהים, בליבו, בחושיו ובלשונו. כשאדם מבין כמה השם רחמן, שאין רחמן כמוהו. רחמן רחם על עמך, ראה עלינו שמח. רחמן רחם על עמך, קדש עלינו שמח. אליה אלי. וכאשר תחזק הכרתו בחמלת הבורא על ברואיו, ירצה במה שיהיה מגזירת האלוהים. מי שמבין מי זה אלוהים, לא מנסה לשכנע אותו בכלל. הוא מתפלל להשם, רק תן לי כוח לעמוד בזה. מה שאתה עושה לי, השם זה טוב. אתה מרחם עליי, אין מרחם בלעדך.
אין מרחם בלעדך השם, אף אחד לא מרחם עלי חוץ ממך. ואם אתה החלט הזה מה צריך להיות לי השם, מה שאתה רוצה אני רוצה. מה שאתה רוצה, אתה רוצה, מה רוצה למות? אני בטח בוא בוא נמות. מה אתה רוצה השם? מה אתה רוצה? רוצה השם בחולים? בית חולים, שם אני רוקד לך השם. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה השם? בצוהר? בצוהר אני ארקוד לך, מה שאתה רוצה? מה אתה רוצה השם? אני מאמין בך, שאתה עושה לי רק טוב, אתה לא תעשה לי אף פעם מה. אתה אבא שלי, ריבונו של עולם. זה היה אהרון הכהן, הגיע לדרגה הזאת. אמר לו, משה, הגיע זמנך למות, בוא נמות. בפסיעה אחת עלה את כל הוראה, בוא נמות, מה זה? לא תפילות, לא עצרות, לא סטעילים, שום דבר, זה מה שרוצה השם, יאללה, בוא. שואל אותו, משה, אהרון, אחי, מה אתה רואה? אמר לו, משה, איני כדאי לומר לך, אבל חבל שלא באתי לפה יום אחד קודם. חבל, אתמול לא לקח אותי השם. איזה יופי, מה הוא נותן לי. מה יקח חסדך אלוהים? מה יקר? יקר בעיני אדוני, המפתה לחסידה, מה אתה מייקר את מי שמקבל את מה שאתה מביא לו? יקר! בואו לשאלה, מה אתה רוצה? אנחנו איתך. מה זה, נתגרש? נתגרש, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה השם? או שאני אהיה בלי בית, אני גם שאין בגן סקר עם אוהל, שאין בגן סקר, נשים אוהל בגן סקר עם סק שינה, מי אמר זה רע, תענוג, הכל קרוב לך שם, החנויות, הכל קרוב. מה אתה רוצה השם, מה אתה רוצה השם? סומך עליך, בשם טוב הבטיח, מי שישמח בכל מה שהשם מביא עליו, יביא לו גם עולם הזה וגם עולם הבא. לא משנה מצוות עבירות שלו. מי שישמח בכל מה שהשם יביא עליו, יהיה לו גם עולם הזה וגם עולם הבא. גברה בדיחי. מה, שמחים? מה אתה רוצה השם? תחזק, רבותיי. השם יתברך יהיה בעזרנו. גל אותנו גאולה שלמה. כן יהי רצון, אומר אמן. רבי חנה בן עקשיא אומר, הקדוש ברוך הוא זכו ישראל בנו מצוות שנאמר. ואין זמן צדקו יגדיל תורה וידיל. אמן, יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמי.